טוב, שאנחנו נהיה בכחול, העבודה תהיה יותר קלה. איך האקר? האקר, אחי, אתה יודע איפה הוא היה? אתה יודע מאיפה הוא הרגתי? מהחלונות של התעלה שלנו. איך האקר? לא הבנתי. רגע, קח אקסים, בוא קח. אתה יודע איך? אתה יודע איך לעשות בנים? איזה יס כיף יס לך. יס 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 יס. מיכל יסריז. שלום, 20 חיים, 20. הוא עם MSD, הוא עם MSD. דם, דם, רק רצתי לראות איפה הוא כזה. אחי, הוא עם MSD אני אומר לך. אני אומר לך, אפילו לא עמדתי על שיף, הוא סתם חורר את האוויר. הוא לא האקר, אחי. אם הוא היה האקר, הוא היה שובר את זה. ראית? כן, כמה כדורים יש לו? 178 חיים. יש לי רעיון, אני פשוט אהיה בתעלות על שיפט, תגיד לי מתי הוא בא. שלנו? לוז. לא נראה לי שהוא האקר, אבל בסדר. אתה משחק עם ליסטר? אז לא משנה מה, אל תלך לחלון, כי זה צפוי. אה, יואו, הנה, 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 הרגת להם אותו, רש, רש, שלום, רש. איפה הוא היה? בחלון, נכון? וואי אחי, זה נומני, 1-4. אתם מפסידים בגללי. אמרתי לכם, הוא היה האקר, הוא היה קורע אותנו, אין סיכוי הוא האקר. הוא לא, ראית כמה הוא ירש לנו והוא לא עשה רילועד. שלום, לא, לך אתה איתו לחלון מקסימום תחיה אותו, אני פה אהיה בתעלות. טוב. לך תביא לו קובר, אני פה בתעלות. דאם, לא ראיתי אותו. שלום, הוא עליי, הוא בדיוק עליי. יפה. בכחול עכשיו... אתה יכול לעשות? נראה לי שכן, אבל אני לא יודע איך לעשות את זה. בוא נשאר בבייס, זה כתוב, אני עם פאנס. כן, גם אני. נו בוא לבייס, תאר איתו, בבקשה, נו רק שאני אהוג בשביל יהיה לי נשק. אתה משחק לבד אחי, נו ראית, בוא אחורה. טוב, תשחק לבד אחי, אם אתה מת אחי הפסדנו. אחי, אחורה, הליך אחורה, הם סתומים אחי. מיכאל, תחפה עליי. הנה. הוא מאחורי הדבר הצהוב הזה, מיכאל. איזה סתומה. למדת? לא, למדת כבר את המושגים שלנו וזה. פעם ראשונה שאמרתי לך את זה לא הבנת מה אני רוצה. בוא נעשה רש קטלני. מיכאל, רש קטלני. מיכאל, איך אתה הולך? אני קובר זה. הורדתי לו את הראש, אחי. דופר, בא לי גם לצאת. 137 חיים. הוא מחיה אותו, תנדו. לא, אתה בלי הפה שלך, אחי. בבקשה, בוא נגמור את זה ונעוף מפה.
אז בוא נשאר בבייס. כן, תשאר בבייס. עכשיו, יודע מה אחי? תשאר בבייס, איתי, תשאר בבייס. Dominate every enemy in this sector. אני יודע, אני לא רציתי להגיע. איזה... אתה פה? מי ירה את זה עכשיו? פגעתי, נהנו. No Go, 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 go. fatality in blue team reported. דרי בטח בחלון עם ה-MSD פאק. שלה. תשארו פה אולי? תשארו פה, אנחנו הרגנו להם 2. שלום, תשאר פה, תן לו להרוג. הנה, אני שומע את החירויים שלהם מפה, בוא. בוא, יש לנו כולה 2 דקות לחכות, בוא. בסדר, נו, השלישי פה, אבל אתה לא מבין? השלישי פה, בוא. בוא, אנחנו צריכים להיות קמפרים עליהם ואנחנו מסודרים. איך שהשלישי קם תורגים אותה. הם באים, אני שומע... Fatality תיזהרו, תיזהרו. reported. לא יכול שיפט. מאחורי החלון, מאחור. מיכל, אל תמהר, אל תרוץ אליהם. למה אתה זה? רץ אליהם. תתקמפר פשוט. פאק, אחי, נידע אותי. לכו אחורה, נו מה, אתם סתומים? לכו אחורה. Headshot. יאללה, גו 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 גו, תהרגו אותו, תהרגו אותו, תהרגו אותו. תשמע, תנדה את עצמך, יש לך רימון? איזה באסה. ראית איזה האקרים? תחי, יש 30 שניות. תחי, זריז. זריז. 20 חיים, אחי, 20 חיים. ראית איזה האקרים? We lose. שמעו, Dominate every enemy in this sector. -14 חיים, אז שמתי לו וואחד הדשוט. תעזור לו, מיכאל, איפה אתה, אחי? תעזור לו. רוץ, מיכאל, רוץ. מאחוריך, מיכאל. לכו לבסיס טוב. On rivalry mode. דאם, איזה באסה, היינו נשארים בחיים. שמעו דקה, אנחנו חייבים... בואו נדפוק רש דרך... בואו נתחבא. שמעו, תעקבו אחרי מה שאני אומר. בואו נתחבא, כולם לכו עם סכין. בואו נתחבא בתעלות איפה שהחלון של התעלות שלנו. נחכה שהוא יבוא לבסיס, ואז נרוץ ונהרוג להם את השלישי. הוא בטח מתחבא בבסיס או משהו. אתה מצלם אותם, נכון? Mission failed. We lose. אתה יודע איך לתת בן, איתי? איך נותנים בן? טוב, בואו נתקמפר, למה אני עם פאנס. Dominate every enemy in this למה אתה אומר? אנחנו ננצח, אחי. ננצח, נו בואו ננצח. פעם שעברה הם באו לפה ונידנו אותם וכמעט ניצחנו. כן, כמעט ניצחנו. מיכל, צא, תנסה להרוג. הנה, השלום השלישי פה, שלא ייתן רס.
יש, אחי! אמרתי לך, אחי, מה? Rival kill. יש! והוא צוחק, הוא נקרא מצחוק. איזה יופי.